קורה חברים, כאן דה שרק בסרטון חדש, והיום קריירה עם ברצלונה, פרק רביעי. אוקיי, היום החלטתי את הדבר אחד הקשים בשביל ברצה להיפרד מהם. הבחור חזק, מדהים. אני חושב שהגיע הזמן להיפרד מרוברט לוונדובסקי. הוא חלוץ מדהים, חלוץ טוב, לא יודע מי זה. והגיע הזמן לנסות לעשות עסקת טרייד על שחקן אחר, במקומו. ב-23, 85 עוברות, הוא בפריס סן ג'רמן איכשהו כבר. כנראה הוא כבר עבר קבוצה ולא הספקנו, אבל בוא נעשה לו כמה עברות. נעביר אותו מפה, לשם, לשם, לפה. הוא שלנו. הגיע הזמן, עסקת טרייד. הלו זיג. הם רוצים עוד 38 מיליון, ממש ממש לא. 17 מיליון נוסיף להם. 30. ממש ממש לא. דיבה לא, 20 מיליון. 20 מיליון, זה לא עומד לקרות. 24 מיליון, אתם יודעים מה, יאללה, יאללה, אנחנו צריכים את החלוץ הזה. אני הוא יכול להגיע לעונה ל-88 אוברול, שזה סבבה יחסית לחלוץ כזה בין 23. אני לא אוהבת. שחקן חשוב. עוד 5 שנים, מצוין, עד גיל 28. סבבה, מי ישלם עליך 182 מיליון? כל 5 גולים. יכול להיות לי נזק, אבל בסדר. אנחנו צריכים את ויקטור רוזימן. ככה אנחנו גם פוגעים בפריס סן ז'רמן. היא לא כזאת מפריעה לנו, נתנו לה גם באמת את לוונדובסקי. טוב, הוא בן 34, מה יקרה כבר? לא יודע מתי לוונדובסקי עוזב. אבל אנחנו במקום ראשון בטבלה, וזה טוב, והגיע הזמן למשחק. בואו נשחק. אוקיי. משחק יחסית קל, נגד משמע אספניול. לא יודע מה זה המשחק הזה, אבל צריך להיות ממש ממש קליל וזריז. לא יותר מדי עבודה עכשיו. ובנוגע ל... המסע עם ספיידרמן, אנחנו לא בטוח אם אני אמשיך אותו. Well, this wonderful city offers the visitors so much, including football, Barcelona, of course. קריירה, I'm Derek Ray, קריירות יותר מעלות למנויים. ובבקשה בוא נעלה כמה שיותר מנויים עד סוף החופש הגדול. Well, this is what we think. אם אתם רוצים שאמשיך, אם אתם רוצים שאמשיך את הקריירה עם ספיידרמן, יותר נכון המסע שלו, תכתבו לי בתגובות וננסה אפילו לעלות היום את הסרטון הזה, אני לא יודע. ננסה כמה שאפשר לעלות בחופש הגדול. פדרי, דמבלה, חשבתי שניימר יקבל את הכדור הזה. הנה ניימר. הנה ג'וניור. A real opening now. אוקיי, בוא ננסה שוב. Well, they've been frustrated for quite a while now. אוי ואבוי. אנחנו לא רוצים טקויים. Taken away, he won the ball.
So the final whistle here and a draw for Barcelona. How do you think they played? Well, Derek, the draw is a fair result in the end. טוב, הצלחתי לחסום להם את ההתקפה, אבל... נאמר היה יכול להכניס את זה. זה קצת מבאס. בוא נראה כמה שערים, אם יהיה לך שערים. נאמר במקום השני עם 8 שערים ב-10 משחקים. אוקיי, לא נורא. גם טוב, 8 שערים בעונה זה גם טוב. למה לא? אני לא מבין. נכון, עכשיו אני זוכר. נגד ויאריאל, ויאריאל קבוצה יחסית חזקה. אני נעשה את המשחק הזה הפעם. נשחק אותו יותר ברצינות, לא נורא. משחק שני להיום. משחק שני בפרק. Well, we usually expect good weather in this part of Spain, but alas, it has been raining in the build-up to the game here at the Estadio de la Cerámica. And here's the starting 11 for Barcelona. Marc-André Ter Stegen stands between the posts. Neymar plays with Ousmane Dembele. Oh, Derek, this is a problem here. Neymar! Amin! נאמר כמעט עם גול מאמן. It's Neymar's corner. Well, last line of defense, literally. יאי. עוד קרן. Defending right on the goal line. Neymar, can they forge ahead? Oh, denied by the post. לא משנה, לרגע חשבתי שזה בפנים, רק החלואה בפנים, ואז בפנים. Neymar, מביא לנו את הוויקטורי הזה כנראה. תן, אנחנו מחזיקים את ה-1-0. כל שניימר מציל אותנו. Oh, managing to beat him. Well, on the final analysis, it was good defending. Well, I believe changing circumstances in the Atletico game. Alex Scott, who's found the net? It's a goal for Atletico Madrid. You could see he knew what he wanted to do as he stepped up to take that free kick. Sorry, Alex, could be a goal here. Okay, Frank Rashi. Rashi. Moskera, שנייה, אני אמסך. Lewandowski. מה קורה כאן? Lewandowski בפנדל. אולי אני אתן לנאיו? בעצם Lewandowski ישיבה. And this might mean job done. And slot it home. Well, his heart might have been fluttering, but he didn't show it. A goal from the spot. And that is that very satisfying from the Barca point of view. Who is that? Who did we get? Yes. Real. מביאים את הניצחון הזה. אנחנו נראה לי עדיין שומרים על המקום. לא, יכול להיות שלא, כי עשינו טקו. בואו נראה מי שומר על המקום הראשון, אנחנו, עם הבדל של 5 נקודות על ריאל מדריד. זה משחק שלא שווה לשחק. זה לא באמת משחק מעניין. 3-1, דמבלה לוונדובסקי וצמד של לוונדובסקי. חמוד. טוב, משחק בצ'מפיונס. זה מה שחשוב עלינו עכשיו. מה? למה רוצחים שוב את ההצגה הזאת? אני יודע, כן? אני יודע שזה צ'מפיונס ליג, אתה לא חייב להראות לי. בינתיים אנחנו עולים עם
שלושה משחקים בטקו, או שניים משחקים נראה לי, שניים שהם טקו, זה ממש ממש מסכנים אותנו עכשיו, אינטר במקום האחרון, ואיפה ריאל מדריד שאנחנו צריכים לחשוש אם היא עולה? ריאל מדריד לא עולה בינתיים, אבל היא טקו שם, אז אי אפשר לדעת. סיטי עולה, זה. והגיע הזמן לשחק נגד פלאז'ן, שזה משחק כל כך לא מעניין, אבל אנחנו נשחק אותו בשביל שנוכל לעלות עוד נקודות. אי אפשר לדעת מי ינצח במשחקים שם, אנחנו צריכים יותר נקודות, כי ביירן עולה וזה לא משהו שאנחנו אוהבים, אבל כן, חייב את הנקודות האלה. Okay, let's go. And one of the world's great cities, Barcelona. I'm Derek Ray, first here on the commentary gantry, and sitting alongside me. קרן של להם, קופיץ' מרים. אוקיי, קופיץ' מרים. Well, this is what we think. טושטגן ביד. פדרי, קרן. פדרי בקרן, לא בקרן, בבית החופשית. זה עם יותר מדי עוצמה, אני חייב להודות. אבל הסקבר צריך את קטלוניה. מדברים. אוי, עוד אחד. קרן. לא קרן. Neymar crosses it in. Well, nothing comes of it. פה, כדור... חשבתי שהכדור חוזר אלינו, אבל הוא לא חוזר אלינו. גבי. And offside, just as he was... איך זה אופסייד? דקה 38. קרן. הסקברצה, הסקקת הלוניה! ניימר! ג'וניו! סו! לוונדובסקי? אבל לוונדובסקי בעט מקודם, בוא ניתן עכשיו לג'וניו לבעוט. לסקילר שלנו. לשחקן האהוב עליי בקבוצה הזאת. ניימר! ג'ון! יור. שכחו מה שאמרתי, למה הוא בעט את זה? לבאלד גרולסקי. הוזמן דמבלה. טוב, זה 2-0, אין לי מה להמשיך את המשחק הזה כבר. בואו נעשה לו ריסט, הנה. בואו נראה, תוצאה של משחק 4-0. איכשהו אחרי איך הוא הכניס. מה הקאץ' במשחקים האלה? I don't know, אבל אינטר ניצחה את ביירן. I love it. ורצה, משחק קטלוניה. מה הם מוצאים מאיתנו? אנחנו לא רוצים. אני עדיין קצת לא יודע מה הולך פה. עוד משחק זריז, יאללה, לא יודע, לא משחק. גם אותו אנחנו נשחק, ו-2-0 לוונדובסקי ונאמר ג'וניור. אני ממש אוהב את הקטע הזה שאתה יכול לדלג על המשחקים ולעשות את המשחקים הפחות חשובים. נאמר, 10 גולים ב-13 משחקים, זה נתון יפה, ממש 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 יפה. אחד האהובים על הנתון הזה שאתה יכול לראות. אומייגאד! יש לך שחקן משוגע!
אבל אנחנו קצת צריכים להביא אותם עד המשחקים עכשיו. עוד פעם מפרסמים את מי ישחק החודש בתכנון. יכול להיות ששנו את זה הרבה, אבל כנראה שזה התכנון. ישר לדעת מדויק. אני רק פה מסדר את זה. כמה אימונים יש לקבוצה הזאת? אני לא מבין. עוד רגע, עוד שניונת שאנחנו ממש לא צריכים את זה. ביירן מינכן, ולפי דעתי יש, זה אמור להיות המשחק האחרון. איי, לא בטוח. יש להם את מיטרוביץ'. נסחק את המשחק. לא הכל יהיה פה משחקים גרועים, אבל ביירן זה משחק מעניין. בינתיים אנחנו עולים לרמנוף 16, שזה די טוב. מטרה לפחות להגיע לפיינל. להשלים כמה שיותר משימות. גבי. קונדה. ומה יהיה עם אוזימן? אם אתם שואלים, אוזימן יגיע אלינו במהלך הקיץ, בערך ב-2023, אנחנו עכשיו עדיין לא עברנו ל-2023 העונה, אנחנו עדיין בנראה לי אוקטובר, משהו כזה, אני לא ממש מתוח מתי, איפה אנחנו עכשיו? יכול להיות שאנחנו באוגוסט. אני לא ממש בטוח בזה. אני לא ממש בטוח בזה, קרה שאני לא יכול להגיד לך את התשובה האמיתית. אבל מי יודע? אתלטיקו קלאב, יודע למה קוראים להם ככה. They were just better in both boxes. I think they have to be favored. Not so clue. They have far too much quality in their squad. Well, he knows he's on his last warning after. Oh, it's מחורה. לבנגולסקי. שם לבנגולסקי. לא יודע למה הוא מרים, אבל לבנדוסקי מרים. Struggling to get in the way. Christensen. וואי, איזה ביטה. אופה. פדרי, עולה להתקפה. שולח את פאטי. שבועד ולא מצליח להכניס את הכדור לרשת. אוזמן דמבלה. רבוי. רוברט, לא. אוי ואבוי. אוי ואבוי, טרשטייגן. אוי ואבוי. Can he make it 1-0? אני לא מאמין! אוקיי, בערך ההתקפה האחרונה, פאטי, תן להם את זה! עוד זו פאטי! מה, קיבלנו אדום? למי קיבלנו שם אדום? אני יודע, עכשיו אני כבר לא בטוח בזה, זה אדום? יש לנו אדום קבוצה. יש לנו משחק הבא נגד ביירן מינכן. I kill את האיש. אוקיי, אנחנו די מצמצמים את הפער עם ביירן. נראה לי שנשאר משחק נגד ביירן ואינטר אולי.
שעון, כן, שעון המשחק נגד ביירן ואינטר. ביירן זה המשחק הבא, ואינטר. תחכה לנו מתישהו. נקרא לתת תחת. ארי קיין? מי כבר עוד הם הביאו? טוב, זה משחק חייב לשחק. אם הייתי עושה לזה קוויקס, וואי וואי. נוכל לעקוף אותם. אני אהיה בטוחים לעבור לשלבים הבאים ולשחק נגד קבוצות משוגעות. Hello from the Catalan capital and one of the world's great cities, Barcelona. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry. קפה של ברצה, כן, יש להם את ארי קיין, נראה לי. הנה ארי קיין. אל תיתנו לארי קיין! ג'מאל מוסיאנה. אל תיתנו לו. לעבור! A sloppy pass. הם לא נתנו לו. אופה, דקה 60, ברצלונה. תארו להם מה זה. Real chance. And there is two. Neymar Junior חזר. קטלונים ובענק. מכניס כל אחד. כל שנייה. שוו! התקברת ויציה קטלוניה! הופה! יש לנו... התקפה אפילו לא עברנו את החצי שלהם, אבל שיהיה. איי איי. 1-0 נגד ביירן. מינכן, שתמיד קורעת אותנו. חטפנו להם בראש. אגב, טוטנהאם ניצחה גם הארי קיין בלי טוטנהאם. זה כאילו סנדוויץ' בלי הלחמנייה. ומה זה? לא, זה קצת יותר מוגזם. זה כן, אבל... אוקיי. לא חושב, זה היה על סוף ידע, זה האמת אולי כן. לא נראה לי משחק כל כך חשוב. אני אשחק אותו בכל זאת, למקרה ומה יהיה. Okay. Well, this wonderful city offers the visitors so much, including football. Barcelona, of course. My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the court. And here's the starting 11 for Barcelona. Marc-André ter Stegen starts in goal. Neymar starts with Ousmane Dembele out wide. And leading the line today, Robert Lewandowski. לא כבר, לקחו לי את הכדור, מה הקץ? איפה רוברט? תעלה. And intercepted it. אוקיי, נעשה את זה, פדרי. A delicious piece of skill, but a good piece of tidying up. אופה, לבנדובסקי. גול! 1-0 לבנדובסקי. אנסופתי. למה כל הזמן ניימר יורד? מלך השערים שלנו. Let's see about the delivery. Not the best clearance.
Well, he has the measure of his opponent. אין בעיה. נראה לקבוצה הזאת מי הקבוצה הכי טובה. טוב, כבר הראינו לזה 1-0, אבל שיהיה. שיהיה, מי צריך את ריאל סוסיאדד? Bye bye. It's been a fairly tight battle out there, and the Barca fans are doing everything they can to drive it. And the final whistle is sounding. I'm going to get a touch, Kafa. And now they get the ball. 1-0 for speak بشביל לנצח את המשחק הזה. Thank you very much. כמובן שגם ריאל ניצחה. שיט, לא תנצח. אופה, יש לנו המשחק נגד אינטר גם בפרק. ומשחק נגד אינטר יהיה המשחק האחרון לפרק. ואז כנראה כבר נתראה בצ'מפיונס ליג בפעם הבאה. רואה שלקחנו מספיק נקודות. אוקיי, אז אנחנו עכשיו משחק נגד צלטה. סלטה ויגו, אוקיי, ואנחנו עדיין במקום הראשון. אנחנו מובילים על ריאל ב3 נקודות. זאת אומרת שאם אנחנו נפסיד את המשחק הזה עכשיו, יש, ואם ריאל תנצח, הם עוקפים אותנו בנקודות. אבל אם אנחנו ננצח והם יפסידו, יהיה לנו פער יותר גדול מהנקודות, ואנחנו צריכים את זה מאוד, אפילו צריכים את זה, בוא נגיד. ולכן אנחנו נמצאים. איבדנו מספיק נקודות שגם אנחנו וגם ריאל עשינו תיקו. מרק-אנדרה טר שטגן בגול. Neymar plays with Ousmane Dembele in the wide positions and getting the vote of confidence in attack today, Robert Lewandowski. Yo! Denied by the bar, back in play here. מה קרה כאן? Neymar Junior. Barcelona Neymar got the win in the last match against Real Sociedad. How do you think this one will go, Stuart? יכול להביא את כל ה-MSN. Yes, I thought it was a good 1-0 win in front of their own fans. מי שיודע מי... מי הם שלישיית ה-MSN? תכתבו לי בתגובות, ואם זה נכון, טוב, יד, לייק ולב על התגובה. אוקיי, סלטה, שיש להם התקפה חוץ פנים. אחת הם לא מקבלים. Couldn't keep it. אנגולו, אנגולו, קנטה. אוי ואבוי, נראה לי איך עושים פה תיקו. Fantastic work to thwart the danger. And the referee blows for full time. תיקו. חמוד אבל שיהיה. הייתי בטוח שזה היה גול שם, בביתה החופשית הזאת. אבל לא נורא. כי עכשיו המשחק האמיתי רק מתחיל. שלום אינטר, מה שלומכם אינטר? כי הגיע הזמן לשחק את המשחק הזה, אחד המשחקים החשובים אפילו שיש לנו. בוא נצא לדרך, אחרת לא נתחיל. ויסקה ברצה, Visca, Catalonia. Well, our venue today is a true football monument. I'm talking, of course, about the San Siro. I'm Derek Ray on the commentary gang.
the Inter starting lineup. Samir Handanovic begins between the posts. Nicolo Barella plays with N'Golo Kanté in the centre of the park. And in attack, Edin Dzeko starts. אוקיי, תקופה של אינטר, זה לא יקרה, אסור לי לתת לאינטר בכלל להתקדם כל כך. אינטר סולו רן, קונדה, לך תעצור את דיזקו. ריאל צ'אנס. Well, he went for power, but he might be... Dembele Marin. Dembele tasked with taking the corner. Ousmane Dembele! He succeeds in clearing it. Got the foul looking for her. Could be. Wah. Wah. Eh, the beta de mele. Madne nikhnasa. Ani bikhlal lo meram. Ma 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 ma, ula gabi. Jeko. Oh shit. Promising sequence. Go, Now, who can he play it to? No way through. Lewandowski. Easy save. מה קרה כאן עכשיו? Just 15 minutes remaining. גם אם אנחנו עושים תיקו, עדיין אנחנו עולים, זה לא כזה. An unforced error, you've got to say. There goes the final whistle. Okay. And it doesn't get much better than this for the Stewards in the group stage. ואנחנו נתראה ב-round of 16. נגלה נגד מי אנחנו משחקים ב-round of 16. אבל עד אז נצליח לנצח כאן. למה? יש פה קבוצה שקצת, קצת, אבל קצת מנצחת אותם. אנחנו עוד רגע עוברים איתה וכאן אנחנו נפגש כבר בפרק הבא, אז יאללה, ביי!